אנחנו באיזשהו שלב במחקר הגענו לתובנה שאפשר לבנות מודלים שהם שקולים, אבל בצורה שבעצם כל בן אדם פשוט, כל דובר שפה, אתה, כל דובר אחר, יכול להבין את המודל הזה וללמד אותו את המחשב. הפרויקט שלנו עם אינטל מתעסק בבינה מלאכותית, ובפרט פישוט של מערכות בינה מלאכותית, כך שהן יהיו יותר יעילות משאבים, וניתן יהיה להשתמש בהן בפלאפונים ורכבים אוטונומיים למשל. הקמנו ביחד עם אינטל את מעבדה לרחפנים אוטונומיים. בעצם הפעילות במעבדה עם הסטודנטים מאפשרת לרחפן לנווט בצורה אוטונומית בתוך בניינים. כשעצרנו וחשבנו, וואו, זה בעצם פתרנו פה בעיה שיכולה מאוד אחרי זה לשפר הרבה מאוד מוצרים ולהשפיע על אנשים לגמרי על החיים. יכול לעשות דברים שלא יכול לעשות קודם. שיתוף הפעולה עם אינטל הוא בעצם מאפשר לנו ככה לקבל נקודת מבט של חזית העשייה בעולם הטכנולוגי. לאן התעשייה הזאת רוצה למשוך את הטכנולוגיות האלה? זו חשיפה שבין מקבלים אותה מהתעשייה וכשאתה רק בעולם האקדמי קשה לקבל אותה. הניסיון שלי הראה שלאורך השנים שיתופי הפעולה בין האקדמיה לבין התעשייה והמחקרים המשותפים הם שהובילו לפריצות דרך משמעותיות. ולכן אני מחויבת ומצפה להמשך שיתוף פעולה פורה גם בעתיד.